טוב, אז מה קורה חבר'ה? אנחנו פה ב-Over the Wire, במשחק של בנדיט. כל אחד יכול להיכנס בגוגל, מי שמכיר, זה לתפוס את הדגל, דרך חיבור מרחוק של המעבדה שלהם. אז ככה, אתם נכנסים לאתר, אתם מתחילים במשחק של הבנדיט, נכנסים לשלב 0, אוקיי? פותחים את ה-CMD, Command, ואתם יכולים לכתוב בחיפוש, או לכתוב קיצור מקלדת של Windows R ו-CMD, ולהיכנס למשחק, אוקיי? אז יאללה, בואו נתחיל בשלבים. יש לנו שהמטרה שלנו להיכנס למשחק כדי באמצעות פרוטוקול SSH. זה פרוטוקול מרחוק, לשליטה מרחוק למחשב אחר. אז יאללה, בואו ניכנס. אנחנו אומרים שהיוזרניים שלנו זה הבנדיט 0, פסוורד בנדיט 0, וצריך להיכנס לפה. אז איך אנחנו מתחילים? אנחנו כותבים SSH, בנדיט 0, שטרודל, ומעתיקים את כל השורה הזאתי, אוקיי? יפה. וכתוב לנו שאנחנו צריכים להיות על פורט 2220. אנחנו עושים מינוס P, 2220. עושים Enter, ואופ, אנחנו במשחק, רק צריך לשים את הסיסמה, שזה בנדיט 0, מעתיקים, מדביקים, ולוחצים Enter, ואופ, אנחנו במשחק. אוקיי? זה כל הפקודות פה, זה נטו של פקודות לינוקס, לא של CMD או PowerShell, נטו לינוקס, אז מי שמכיר, ופה אנחנו גם לומדים את רוב הפקודות. אוקיי, עברנו את זה, אנחנו עכשיו כרגע בשלב 0, אנחנו רואים, אנחנו עוברים מ-0 ל-1. יאללה, כתוב לנו שהסיסמה שבשביל השלב הבא, זה נמצא בתוך תיקייה של readme, אוקיי? שהיא נמצאת בתוך בנתיב של ה-home direction. בקיצור, אז טוב, אז יש לנו פה כמה פקודות להסבר. אם אתם תלחצו על אחד מהם זה ייתן לכם הסבר, אני אסביר לכם כמה לפקודות. יש לנו פקודת LS, שזה בודק איזה פקודות, כאילו איזה תיקיות או קבצים יש לכם בתוך הניתוב שאתם נמצאים. יש לכם גם כל מיני דגלים של זה, נגיד LS-L או LS-A, שזה בודק את כל הקבצים הנסתרים, אבל זה לא חשוב כרגע. אוקיי, כרגע אנחנו רואים ש-LS, יש לנו תיקייה בשם readme. מעולה. יש לנו cat, שזה כמו החתול, פשוט cat זה לקרוא את הקובץ. אוקיי, אז אם אני עושה cat readme, אנחנו רואים את הסיסמה. אוקיי, אז שלב אחד אנחנו עברנו בינתיים, cat זה פקודה של לקרוא. יש עוד פקודות של CD וזה, אני כבר אסביר את זה בהמשך. עכשיו, איך אנחנו עוברים לשלב הבא? אנחנו עושים exit. אוקיי, יצאנו מזה, מעתיקים את הסיסמה, נכנסים שוב בחיבור, אבל בבנדיט 0 עוברים לבנדיט 1, כי עברנו שלב. אוקיי, מדביקים את הסיסמה, והנה אנחנו בבנדיט 1. מעולה. יאללה, עכשיו מבנדיט 1 ל-level 1 מ-level 2. יאללה, עכשיו, יש לנו כתוב לנו שהסיסמה הבאה נמצאת בתוך תיקייה שנקראת הפסיק הזה, אוקיי? והיא נמצאת בתוך ה-home directory. טוב, יאללה, יש לנו פה ls cd cat, יאללה. כלומר שאם אתם לוחצים על כל אחד מהם זה יעזור לכם. אז יאללה, בואו נחפש. אנחנו עושים ls, אנחנו רואים שיש לנו את הדבר הזה. אז בואו נרגע ננסה לקרוא אותו. רואים שזה לא עובד. למה? כי זה פשוט לא מגיב שום דבר, אנחנו עושים Ctrl-C. אוקיי? אז ככה, אנחנו מחפשים פה, נכנסנו לבדוק את פקודת find, אוקיי? ברגע שתחפשו ותקראו לזה, יש פקודה כדי למצוא, אתם אומרים, התיקייה הזאת מתחילה בכזה נקודה כזאת, אז זה בעייתי, כאילו לכתוב את זה, לקרוא אותה ככה, אוקיי? כי כאילו היא מוסתרת, כמו שאנחנו נעשה נגיד ls-a, אנחנו רואים שזה מוסתר, כמו שעם הנקודות האלה. אז כדי למצוא אותם, וגם לדעת להצליח לקרוא אותם, אנחנו משתמשים בפקודה של find, אוקיי? עם פרמטר של name, חשוב גם להוסיף את הנקודה הזאת, אוקיי? ואנחנו מחפשים כל מה עם המקש הזה, אוקיי? אז הנה אנחנו רואים שיש פה איזשהו, מופיע לנו איזה משהו. זה סימן, אנחנו מחפשים, כשזה יחפש לנו, כל הקבצים וכל התיקיות, כל הקבצים שמתחילים עם הדבר הזה, עם הסימן הזה. אותו דבר גם אם אנחנו נעשה כוכבית, שזה ממש יחפש כמו שצריך, זה אותו דבר אצלנו. אוקיי?
וכדי לבדוק מה יש בתוכו, אנחנו לא מספיק שאנחנו רק נעשה ככה את הפקודה הזאת, או שזה כן יספיק. אפשר לעשות את הפקודה הזאת, אפשר לעשות גם עוד פקודות של נגיד את הפקודה הזאת. יאללה. המשכנו הלאה, חבר'ה. טוב. יאללה. אנחנו עושים אקסיט, ומעתיקים את הסיסמה שלנו. עושים SSH, בנדיט 2. נכנסים עם הסיסמה, הדבקנו אותה, והופ, בנדיט 2. נעשה קליר למסך, ונעבור ללבל הבא. אוקיי, אז רואים שהסיסמה הבאה נמצאת בקובץ שנקראת Space in this file. אוקיי, בואו נבדוק, ls נעשה. רואים שיש לנו תיקייה של Space in this file names. בואו ננסה לקרוא אותה, דבר הכי פשוט. אוקיי, לא מצליח לקרוא אותו, אוקיי? אז אני אומר בואו נשתמש באיזשהו דגל. יש דגל של פקודה של cat, שזה עושה כאילו בודק לנו שאם אנחנו נעשה את השתי סימנים האלה, זה אומר כל מה שכאן תפרש לי, כלומר תפרש לי כל מה שנמצא, אל תפרשי את הדגלים יותר, אוקיי? זה שם של קובץ, כלומר הסימנים האלה זה דגלים, אוקיי? ואם אנחנו מסמנים את השתי סימנים האלה לפני, זה אומר מכאן והלאה, אל תפרשי את כל הדגלים האלה פה. וזה פשוט ייתן לנו רק את התיקייה עצמה. ואז אנחנו מצליחים, אתם רואים? אני אנסה להסביר לכם את זה שוב. כשאנחנו אמרנו לפקודה cat לקרוא את הקובץ ברגיל, ככה שזה יקריא לנו את זה, זה לא יעבוד כי זה דגל. הסימנים האלה זה דגלים. כמו שעשינו על הפורט, בהתחלה אם אתם זוכרים, עשינו פורט -P220. אוקיי? אז פה אנחנו אמרנו להם, לקבוצה פה, אל תקריא יותר את הדגלים, רק מה שכתוב בקובץ. וזהו, והנה הסיסמה שלנו. ואנחנו נעשה אקסיט, ונעשה בנדיט 3. אוקיי? נעתיק את הסיסמה, ונדביק, ואנחנו בבנדיט 3. טוב חברים, זה עד עכשיו הסרטון, יהיה לנו עוד סרטונים בהמשך, אז תהיו מעודכנים. חבר'ה, לא לשכוח, יש לכם פה את ה-Over the Wire Bandit, תיכנסו, תתרגלו, ונמשיך בסרטונים. בהצלחה.